אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסאו, אש לפניו תלך, ותלעת סביב צרב, עיר וברקב תבל, ראתה ותחל הארץ, ערים כדונה גנמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו, וראו כל העמים כבודו, הבושו כל עובד הפסק, המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון ותגלה בנות יהודה, למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידם, מיד רשעים יצילם. אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצד מרעיתו, בואו שעם בתודה. חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו, הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואיך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב עדייך, תתחדש כנשר נעורייך. עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל על עילותיו. רחום וחנון אדוני, ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו. לא חחתנו עשה לנו ולא חעוונותינו גמל עלינו, כי חיכבו השמיים על הארץ, גבר חסדו על יריו, ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו. כרחם אב על בנים, רחם אדוני על יריו, כי הוא ידע יצרנו, זכור כעפר אנחנו, אנוש כחציל ימם, כציץ השדה כן יציץ, כי רוח עברה בו בינינו, ולא יכירנו עוד מקומו. וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יריו, וצדקתו לבני בנים, לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו, ומלכותו בכל משלה. ברכו אדוני מלאכיו, יבור רוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו אדוני כל צבב, משרתיו עושה רצונו. ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומת ממשלתו. ברכי נפשי את אדוני.
אדוני מלך ירגזו עמים יושב קרובים תנו הארץ אדוני בציון גדול ורמו על כל העמים יודו שמך גדול ונורא קדוש ועוז מלך משפט האב אתה כוננת מישרים משפט וצדקה ביעקב אתה עשית רוממו אדוני אלוהינו השתחוו לאדום רגליו קדוש משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו קוראים אל אדוני והוא יענם בעמוד ענן ידבר עליהם שמרו עדותיו וחוק נתן למו אדוני אלוהינו אתה עניתם אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם רוממו אדוני אלוהינו השתחוו להם קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו